היי, שלום. שלום, המצבר והפיאט פונטו שלי קצת עייף. כמה היה למ... מה? 420 מצפת הישן. אוקיי, איזה חברה? יש לך פה 30% הנחה. וולטה. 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 אוקיי. בסדר. אז תחליף. אני לא מחליף. אני רוצה לתת את הכלים. אוקיי. יש לך, אוקיי, יש לך, יש פה איזה בורג שאני צריך איזה מפתח בשבילו. אם אתה רוצה כלים, אני אתן לך. אוקיי. כן. באמת. לבורג של הפלוס קצת קשה לי להגיע, איזה מפתחות יש לך? אתה יודע, עם זה אני אצליח לפתוח. יש את הבורג של הפלוס, אני לא מצליח לפתוח. טוב, אני אסע למקום אחר, כזו... אז איזה מצבר אמרת יש לך ב-420 שקל? האוטו בבית, אצלי. משהו כמה בלול? כן, אתה אפשר לנתן לך? אתה יכול לבוא.
אפשר לראות איזה דגם, זה מצביע שצריך מלא חומצה. אתה שעה עשרי? יאללה, אז תחייג אליי שאתה יוצא. איזה זה זה או השני? יש פה שני סוגים. זה המצבר שמתאים? רגע, בוא נראה שזה קשה. נראה שזה הגודל מתאים, שלא יהיה לי בעיות. אוקיי. איפה להניח? המצבר כבר מלא או שצריך טעינה? מלא. טוב. אתה לא. אמרת 420, לא? נבדוק לפחות כמה וולטים מותר, או להתניע ולבדוק זה אסור, אבל לפחות לבדוק כמה וולטים יש בו, אני יכול? זה שאני משלם. זה אסור. אסור לבדוק כלום. נורא נעלבים שבודקים. קצר יותר מה שהבאתי לך, נכון? יש פה עוד משהו שהוא יותר ארוך בצורה מסוימת, בצורה נשכחת. לא. אני לא מבין.
בדקת? אוקיי, כמה אמרת? 420? נכון. בסדר, עכשיו באשראי. כמה זמן אחריות מקבלים? שנה. אוקיי. יום טוב. לא מקבל קבלה. מה זה? רק הקבלה של האשראי. קבלה? מה הבעיה? קבלה, אתה לא מדפיס קבלה. אין לי קבלה מדפיסת לה. מה הבעיה שהמצביע? הפלוס פה, הפלוס פה. אבל אתם לא באותו צד. לא באותו צד. והשני? השני... מה החזרת לי את שניהם? יש אחד לך אחד ימין, אחד שמאל. ומה החזרת את שניהם? אני אסביר לך. כן. זה הפוך, זה מתאים. יופי, מתאים תיקח. מה שלא מתאים תשאיר פה. אוקיי, תעודת אחריות אני מקבל. גם אין תעודת אחריות פה, לא עושים. הכל רשום לך למצביע פה, חרוט, ויש לך גם קבלת איפה כתוב? מה כתוב? הכל פה חרוט. כתוב תשיעי. איפה כתוב? נו, רואה. והשני יש לך גם אחת עכשיו לקחת? רשום לך שביעי שמיני, תחפש אם יש לך תשיעי שם, אם לא יש לך את הקבלה. תחפש אם יש לך אחד שקשור... בקבלה לא כתוב קניתי מצבר, נכון? אני אתן לך חשבונית ידנית, תן לי את הקבלה. תעשי לי פה חשבונית, מצבר. תן לי לעבור בבקשה. כן, אז מה אתה רוצה? זה וזה אותו דבר. סבבה, אני אחליף את המקום. זה וזה אותו דבר. עכשיו אתה רוצה הפוך? כן, אני צריך גם אותו. פלוס ימין. יהיה פה עוד חצי שעה. יהיה? סליחה. עודד קץ. חצי תודה. מה זה, תופס? מה כתב פה תופס? טוסט? מה זה? עודד קץ. לא, מה זה, טוסט? לא, 0016, זה המספר אישור, לפי מסעה הם מוצאים פה את המספר הזה. ולא כתוב שקטיץ עם מצבר? אז איך... אוקיי, סלמה, תודה. Thank you.